אתה מרוצה מזה או לא, זה לא אכפת לי אם אני שולט בזה או לא. מבחינתי לא שולט בזה, אבל בסוף אני רוצה, אני מרוצה מזה. עכשיו בואו נתחיל לחזור לנקודת התחלה. אני עכשיו, יש לי שאלה אחרת, איך אתה יוצא מזה? ואיך הוא מגיע להשלמות? נכון, איך אתה יוצא מזה? לא, יוצא מזה ומגיע להשלמות זה אותו אחד. כן, זה... איך אתה יוצא מזה? על ידי שאתה חופר פנימה, כל דבר כדי לצאת ממנו, אתה צריך ללכת אחורה בשרשרת. חפרתי, חפרתי, חברתי, הגעתי. יש אני, יש קיים, מדהים. ויש קיים. מדהים. ולהסתכל מהקיים הגדול, זה כאילו אתה צופר לעצמך. זה הכי גבוה שהגעתי. יפה. מה סקנה? אין שום מסקנה. שלי, שצריך לחקור עוד. אה? אתה צריך לחקור עוד. אפשר להגיע עוד אחורה? לא, אי אפשר. מה אתה חושב? שכן, אתה... תחפש. לא הצלחתי, זה באתי כמו שאתה. אם בן אדם אומר, הוא אומר, תראה, חיפשתי, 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 וגעתי למסקנה אחרת ממך. עצם השאלה זה כבר תשובה. תראה, זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד שאני, אתה שומע... אנחנו עוסקים ביחידות ולא ב... לקמי דברים כמו שהם. אמרתי לך, כדי שיהיה יותר מעניין. כבר? רק את הספר שלך היה אפשר לרשום, אתה יודע, לא בספר של שאלות זריקות כמינה, בשמאל, אחור, קדימה, אפשר לתת לו כאילו הגדרה מסוימת, אבל אז אפשר ללמוד אותו ולהגיד עברנו אותו. נכון. או אי אפשר להגיד עברת אותו, כי תמיד הוא יזרוק אותך לאור כיוון, כי כמו שאתה תגדל, תגדיל את הספקות או את הכיוונים שאתה תלך בהם. עכשיו בוא נגיד לך משהו. יש משהו שלב, אני קורא לך לסימון. כמו שאתה מזעזע את המערכת. נניח יש לך חור קטן, יש לך מלא מסמרות, אתה רוצה להוציא מסמרות. אתה מזעזע, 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 משהו שלב, זה יסתדר במקרה במצב כזה. או שלא במקרה. או שיקבל קצב. זה תורת הזעזועים נקרא לזה. או שהוא יקבל קצב. קוראים לזה, לא יודע, תורת ההסתברות. זה בשלב, תמשיך לזעזע, זה יפול לך. בוא נסיים את הרעיון. אתה יודע לחקור. לחקור באמצעות הספר בלבד? את מכירה עוד אופציה לחקור? כן. איך? לא, אז יש לי יותר. רגע, עצור, אני מדבר איתך עכשיו. תורות אחרות, שאומרות שדווקא אותו משהו שאתה מדבר עליו, לא במה, זה שכחי שנייה. שכחי אחרות. את. מה את חושבת? אפשר לחקור בלי שכל? מה את חושבת? לא, חקר... לא, אני חושבת שחוקרים עם שכל, אבל אני לא בטוחה שזה מוביל לאותו מקום שאתה מדבר עליו. אוקיי, את חושבת שיש כדי אפשרות... כדי להגיע לזה צריך לצאת מעשים. אוקיי, אוקיי, יש אפשרות לחקור בלי שכל? בוא נגיד שכן, בסדר? בוא נגיד שכן, אז תחקרי גם עם שכל וגם בלי שכל, ושניהם עד הסוף. לא, אני לא יודע, מבחינתי, תקשיבי, מבחינתי, לא, שכחי את השכל, השכל אני נגד השכל. אנחנו תחקור בלי שכל. איך שאתה רוצה, רק תחקור משהו אחד עד הסוף, לא אכפת לי איך, עם שכל, בלי שכל, עם רגש, בלי רגש. מבחינתי... מה זה לחקור? מה זה לחקור? זה לשבת ולהתחיל לחשוב? מה? יפה, לשבת ולחשוב, כן. ודרך אגב לא חייב לשבת, תחשוב, גם בלי לשבת. שכל ההמצאות, רוב ההמצאות באו לא במקום שיש מה חשבו, אלא שזה בא. את בטוחה בזה? לא. טוב, עכשיו אני אתן את הסיכום. רגע, רגע, לפי החלון. כן. לא, בוא נקשר את זה להתחלה, רגע, בוא נחבר את זה להתחלה. עכשיו, אתה שאלת בהתחלה, כשאתה רוצה, מי אמר שאתה גם לא רוצה? עכשיו, מה שאני מנסה לומר, שאם בן אדם, נגיד, מבין את הדבר הזה עד הסוף, בוא ניקח, נגיד, את הדבר הספציפי הזה, שכשהוא אומר אני רוצה, הוא באמת בחוויה שלו חווה גם אני לא רוצה, וכשהוא אומר אני לא רוצה, בחוויה שלו הוא חווה אני גם כן רוצה. בוא נניח שבן אדם באמת, כשהוא אומר אני רוצה, הוא מתכוון גם אני לא רוצה, ושאומר אני לא רוצה, גם אני כן רוצה. כשבנם באמת נמצא שם, אז הוא יכול עכשיו להגיד, אוקיי, מה, אז עכשיו שבא לו רצון בראש, בא לי לעשות משהו, הוא יכול לזרום איתו. למה? כי אם בא לו מחשבה שאומרת לו, אוי ירון, מה יקרה לך, אולי תיפגע, הוא אומר, לא משנה, אבל אני גם לא רוצה את זה. אני גם לא תולי בזה. זאת אומרת, אם הוא חי בהכחשה רגשית, רגשית לא שכלית, רגשית, ואומר, מה זאת אומרת? אני רוצה את זה. אני לא מוכן, אומר, אם אני עכשיו אזרום עם הרצון שלי, אני יכול להיפגע. עכשיו, למה הוא אומר את זה? כי הוא חושב שכשהוא רוצה, הוא רק רוצה. אבל הוא אומר, לא, אני בכל מקרה, כשאני רוצה, אני גם לא רוצה. אז הוא לא מפחד להיפגע. ואז הוא יכול לרשות לעצמו ליהנות מהחיים. ברמה הרגשית, ועכשיו הוא שואל שאלה. כן. בהנחה ש... זה אותו צד של אותו מטבע, אז איך זה שזה פתאום 80% וזה 20%? מה קשור אותו צד של אותו מטבע? תשאל שאלה אחרת, למה זה 80 וזה 20? אוקיי. למה אוקיי?
אתה יודע למה אין לך את התשובה? כי אתה שואל את השאלה, לא נכונה. לא, קודם כל אני רואה שיש פה הלכה, אני רוצה שתחלט. תתרכז, שכח הכל, אני מסביר לך משהו חדש. הסיבה שאתה לא מוצא תשובות, אחת מהסיבות זה גם כי אתה שואל שאלות מורכבות מדי. אני אגיד תשובות מורכבות מדי שיהיה מעניין, אתה לא רוצה מעניין, אתה רוצה להגיע לסוף, אוקיי? כשלהגיע לסוף, אל תסבך את השאלות. כמו שבפעם הקודמת ישבת, שאלת שאלה והוספת מידע לא קשור, שהוא השאלה קיימת גם בלי המידע. נכון, מה שאלת? שאלת איך אני יכול גם לחשוב דבר ויפוכו וגם לעשות משהו. אמרתי לך אגב, ולחשוב דבר ויפוכו זה יכול? שאלה איך אני יכול לחשוב דבר ויפוכו, בלי איך אני יכול לעשות אותו. שאני אומרת גם פה, עכשיו אתה שואל, מה שאלת עכשיו? אמרת, אם זה אותו צד של המטבע, אז למה זה 80 ל-20? למה זה 80 ל-20? אבל מה זה משנה אם זה אותו צד של המטבע או לא? תשאל בעיקרון, מי מחליט שעכשיו אני ארצה יותר, ירצה פחות? זה הכל, מה אכפת לך? מה אכפת לך אם זה אותו צד של המטבע, לא אותו צד? לא, זה סוג של קונפליקט. בסדר, אבל עיקרון השאלה, כשעצמי נכונה בכל מקרה, למה זה 80, 20, 80? תשובה, למה יש פה שולחן פה כיסא? מה שנכון לגבי זה, נכון לגבי זה. היבט מסוים, ככה, ככה, יש מלא תשובות. הבנו את העניין?